יפה, גם יש הורים שמתלוננים למשל על הילדים שלהם, אתה לא לומד, לך תעשה תואר, או תתחיל לקרוא ספרים. אבל רגע, גברתי, את ובעלך, אתם שני הורים, אתם יושבים, אוכלים חטיפים, רואים האח הגדול. הפח הגדול התכוונת. הפח הגדול לגמרי, אני בא לי לעשות עצומה, אני רואה אנשים קרובים אליי שרואים את זה, אני מרחיק אותם ממני. קשה לי מאוד עם הדבר הזה, ואנשים מעריצים את זה. אנשים מעריצים את האנשים האלה, זה עזוי בעיניי. את רוצה שהילדה שלך תהיה איכותית? קודם כל, תקראי ספרים בבית, ילדים רואים את מה שההורים שלהם עושים. תראי דברים הרבה יותר טובים בטלוויזיה. תלמדי אותה דברים יותר טובים, תלמדי אותה ערכים, אל תלמדי אותה להריץ פלקט שנכנס רגע לאח, כאילו... אני מאוד כועס על הדבר הזה. אתה אומר האמת דברים ממש חשובים, ואני רוצה רגע להגיד מילה על זה, על התכנים שאנחנו צורכים ועל הדוגמה האישית שאנחנו נותנים לילדים שלנו. התכנים שאנחנו צורכים, קודם כל, זה התקשורת, אני קוראת לה תשקורת הרבה פעמים, כי בעצם היא מכניסה לנו כל מיני דברים לראש שהם רוצים שאנחנו נדע ונכיר ונקנה וימחור לנו וכו'. לרוב זה לא מה שמשרת אותנו, ובעצם מה שזה קורה זה שזה מכניס אותנו הרבה פעמים לחרדות, הרבה פעמים לפחדים, הרבה פעמים לכל מיני סיטואציות מאוד מאוד קשות, תחשוב, זה כמו שעכשיו אתה אוכל כל היום מקדונלדס, וכמו שאתה עכשיו כל היום אוכל המבורגרים. פדיחה, היום אכלתי מקדונלדס. זה כמו שאתה כל היום אוכל ג'אנק פוד. אז מה יקרה בסוף? אם אתה מתייחס אליך לעצמך ולגוף שלך כמו פח אשפה, אז סליחה על הביטוי, אתה תהיה פח אשפה.